בזלת, מבית א' בית זרעים, הוא זן איכותי ועתיר יבול, המותאם לתנאי הגידול בארץ. זאת הסיבה שיותר ויותר חקלאים בוחרים לגדל את הזן. תוך דקה תבינו גם אתם למה. בזלת, כותף לך יותר. 3-4 חנתים למפרק, וממעט להפיל גם בתנאים קשים. הפרי איכותי, ישר, מבריק ושווה את העין. מה שנותן לו בולטות על המדף, הוא פשוט נחטף. אנחנו מכירים את האתגרים ממה מתמודדים החקלאים. לכן, פיתחנו את בזלת להיות בעל עוצמת צימוח. מה שמייצר צמח חזק, בעל המשיכיות טובה, עמיד לתנאי אקלים קשים, מגוון קרקעות וגם חקלאים מגוונים. בזלת מתאים לשתילות באביב ובסתיו, ומתאים לרוב אזורי הגידול בישראל. הבזלת מותאם לשתילה מורכבת או לא מורכבת. לשתיל מורכב יש מספר יתרונות נוספים. צמח פתוח ומאוזן יותר, מה שמפחית את עבודות העיצוב ומשפר קרינה ועברור. עוצמת צימוח אשר מבטיחה איכות פרי מתמשכת. תוספת יבול המגדילה את הכנסת החקלאי. סבילות למזג אוויר קיצוני, מה שמפחית הפלת חנתים, ובמציאות הישראלית זהו יתרון גדול. מעבר לכל, זן שטופח ונבחר בארץ, כחול לבן, עם גב בינלאומי, נותן לך שקט. במיוחד שאנחנו פה בשטח, ללוות ולהדריך אתכם לאורך כל שלבי הגידול, כי הצלחה שלכם היא הצלחה שלנו.